אז שלום לכולם, אני רן, היום אני מאמן עסקי למאמנים ומטפלים גם כן. אני הגעתי ליקיר כשאני לא מאמן עסקי. אני לפני שהגעתי אליו ניסיתי להרים את הקליניקה שלי כמנחה NLP, כמי שרוצה לעזור לאנשים להגשים את התשוקה שלהם למקצוע, ובמשך שנה שלמה פשוט לא כל מהלך שעשיתי לא הייתה התקדמות בו. בין אם זה לעשות קורסים בשיווק, בין אם זה להתחיל להרצות במכללה שלי ולהיחשף לכמה שיותר אנשים, בין אם זה לפתוח קבוצת פייסבוק ולעשות שם רעיונות, בין אם זה... באמת, פשוט ניסיתי כל כך הרבה דרכים לבד, וגם באמצעות קורסים וזה, ופשוט לא ראיתי שום התקדמות. עד שהתחלתי להיחשף באמת לתכנים של יקיר, ופתאום העולם הזה של לקחת יועץ עסקי, פתאום הבנתי, היי רגע, כאילו, יש לי עסק. כאילו, למרות שאין לקוחות ולמרות שאין תנועה, אז אולי אני אתחיל לקרוא לזה עסק. וככה גם יקירי העלה לי את זה למודעות, והתחלתי לעקוב אחריו ולראות את התכנים שהוא מעלה, ומאוד מאוד התחברתי לאותנטיות שלו, וגם לגישה ולשיטה. ולאט לאט התחילה להתגבש באמת המחשבה של אולי אני צריך עזרה מישהו אחד על אחד שיקח אותי וילווה אותי. ואחרי ככה תקופה שאני מתבשל עם עצמי, שלחתי לו הודעה, קבענו שיחת ייעוץ. הייתה התלבטות, בסוף לא יודע, משהו הביא אותי ליקיר. ומאותו יום שהחלטתי שכן אנחנו הולכים על זה, אנחנו עכשיו כבר חודשיים בתוך התהליך, והתוצאות הן פשוט פסיכיות. כאילו, זה לא... לא חלמתי על התוצאות האלה, לא ברמת כמות הפניות שהיום אני מייצר, הגעתי כבר לעשרות פניות בחודשיים האלה, לא בהכנסות, כלומר הגעתי כבר לסכומים של חמש ספרות, לא באיך שתופסים אותי ברשת, בכמות הקהילות שאני מנהל היום, יש לי גם כן קבוצת וואטסאפ, גם קבוצת פייסבוק, גם אתגר שעשיתי, גם תוצרים שכבר יצרתי, כאילו זה גם כולל מדריכים והמון המון ערך נוסף לקהל שלי. והיום כבר תופסים אותי גם כן אחרת ברשת, רמת הכתיבה שלי אחרת, רמת החיבור שלי לקהל הוא ברמה אחרת לגמרי. ואני יכול להגיד שיקיר לקח אותי פשוט כמה רמות למעלה, רמות שאפילו לא חלמתי ולא דמיינתי שאפשר להגיע לשם בכזה טווח זמן קצר. וגם מה שהוא מלמד אותי, אני גם מעביר את זה הלאה, וגם החבר'ה שם מקבלים תוצאות, אז כנראה שמה שהוא עושה, הוא עושה אותו מדהים ונכון. ומעבר למקצועיות שלו, יכירו גם בן אדם אדיר. כלומר, הוא נותן גם את המעטפת המנטלית שצריך, את הדחיפה, את המוטיבציה, את הביטחון שצריך, והוא שמה לגמרי בכל דבר שצריך בשביל הצלחת התהליך, הוא לגמרי מחויב ולגמרי לגמרי איתי. ואני לגמרי ממליץ לכל מי שרוצה, לכל מי שנמאס כאילו להתעסק בקטנות ורוצה באמת לקחת את העסק שלו ורואה את הקליניקה שלו, את העיסוק שלו, אוקיי? זה לא רק חד קליניקה אלא כל עיסוק, כמשהו שהוא רוצה להגשים ושזה החלום שלו ושהוא רוצה לפרוץ איתו, והוא לא רואה בזה כאיזשהו משהו שהוא תחביב, אלא באמת רואה עם זה דרך והמשך, אז יכירו לגמרי התחנה הכי נכונה לדעתי, בין אם אתה עסק מתחיל, גם אם אתה עסק מתקדם. דיברתי גם עם אנשים שהם שנה בתהליך ליווי עסקי ולא הגיעו לאן שאני הגעתי בתקופה הזמן הזאת, ואין להם את ההבנה ואת התפיסה למה שיקיר לימד אותי. אז אם אתם באמת עסק שהוא גם כן קטן, או בתחילת הדרך ואין לקוחות, יש אתם עסק שהוא מתקדם, ואתם מרגישים הם תקועים, ואין כל כך לאן ללכת, אז יכירו לגמרי, לגמרי הפתרון לזה. גם אם אתם מרגישים שמשהו לא עובד, הוא פשוט וואו. וואו אחד גדול, אני שמח לאללה שיש לנו עוד חודש ביחד. וחבר'ה, אין לכם מה לחשוב בכלל. כאילו, הוא פשוט שווה כל שקל. ההשקעה שאתם עושים על התהליך ליווי עסקי, היא פשוט תחזיר את עצמה תוך פחות מחודש. אני החזרתי את זה תוך חודש. והכפלתי ושילשתי וריבעתי את זה. אז חבר'ה, פשוט תסגרו ותתחילו את התהליך ולהגשים את החלום שלכם. והמון המון המון בהצלחה. אז תודה לכם על ההזדמנות, תודה לך יקיר על ההזדמנות ועל ההגשמה. וזהו, יאללה, תגשימו את עצמכם גם. ביי.